זה לפני התיקון של החור. שימו לב. גם פה יש משהו. הנה פה אני מתקן, ממלא חומר, פה מילאתי חומר, פה מילאתי חומר, יש לה כמה חורים, לא רק פה, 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 אחד למטה, בסדר, יפה. הנה זה לפני הצביעה, עכשיו מילאתי שפכטל, ועוד מעט אני צובע, בסדר? הנה היום אני מסיים את זה, אחי, הגעתי בסוף. זה סיום, כל החורים והשברים שהיו פה, היה כאן, היה, היה כאן, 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 פיקס, מחדש גם בפנים היה שבר, תיקנתי, מושלם.